ווירט בנושא יום הולדת 30 שנה להיי-קיו. טליה, מוזמנים. תלמידי עבר חייבים. כולל בגרויות ושפות. חייבים. חייבים? חייבים אז חייבים. סגור. שלום איי-קיו, שיהיה לך הרבה מזל טוב, שיהיה לנו הרבה מזל טוב ל-30 שנה ושנמשיך בעבודה המצוינת. מההתחלה. שנות אדמיניסטרציה מצוינת, 30 שנות פדגוגיה מעולה, 30 שנות שיווק מצוין, עד 120. איי-קיו חוגגת 30 שנות מצוינות. מזל טוב. מזל טוב. מזל טוב לאיי-קיו, 30 שנה. כשהייתי אותה בת 7 אני הגעתי כנראה. מזל טוב, בסדר, מה יש לי להגיד? Welcome. וואי, עדי. מה? כאילו, אתה לא מבין. מה קרה? אתה יודע למי יש יום הולדת? למי? ל-IQ. ל-IQ? ואתה לא יודע כמה. אז כמה היא? 30. IQ בת 30? אתה קולט שלא צריך פסיכומטרי? איזה כיף לה. מזל טוב! מזל טוב, IQ. IQ, המון המון מזל טוב. 30 שנה זה כבר לא צחוק. שנמשיך להוציא מדי שנה עוד אלפי תלמידים מרוצים. אל פירון, אתה טירון! ילדות קטנות. יחס אישי. סימולציות. ראוש. אתר אדפטיבי. מזל טוב ל-IQ! לרגע ליום הולדת 30 של IQ מאחלת המון מזל טוב, שיהיה לכולנו יום הולדת שמח וקרוב אצלנו, שנמשיך כל מועד לייצר עוד ועוד תותחי על, ופשוט מזל טוב. מזל טוב IQ! כולם מתקדמים! אנחנו כאן בסניף הקריון של חברת IQ, ויש לנו פה את חן. היי חן. היי. שמעתי שיש למישהו יום הולדת. נכון. למי? ל-IQ. ומה את מאחלת ל-IQ? שימשיך לצמוח ולפרוח, ושבאמת ימשיך להיות המכון המוביל בארץ. מזל טוב IQ, אוהבים אתכם IQ. כן ירבו עוד סניפים בפריפריה ומחוצה לה. בטבעון. כיף. מה זה 29 1? 30! מזל טוב ל-IQ! אמא באה ואומרת בוא קצת לסלון, הוא מתעצבן ואומר לא עכשיו. מסתכל על מדף התקליטים הישנים, השירים שליוו את חייו. מזל טוב ל-IQ עד גיל 800. מזל טוב ל-IQ לרגל יום הולדת 30. مبروك لآيكيو 30 سنة نجاح من فرع التيري وفرع شفامر. חוגגת 30, אני רוצה לאחל ל-IQ המון מזל טוב לרגל יום הולדתך 30, שמח לעבוד בחברה הזאת. מזל טוב ל-IQ. מזל טוב ל-IQ! מזל טוב. IQ יקרה, המון ברכות ואיחולים לרגל 40 שנות הצלחה. שההצלחה תמשיך להאיר פנים, כמובן שיהיו אלפי תלמידים מרוצים. שיהיה לך את המוניטין הכי טוב שיכול להיות. מזל טוב, שמרית מנהל פתאום מרכז. הולדת היום יום הולדת היום יום. IQ בת 30, בת 30, לא מאמין. כאילו רק אתמול הכרנו והיית בת 20. הספקנו לא מעט יחד ב10 שנים האחרונות, ותמיד הרגשתי חלק ממשפחה גדולה.
אז מה נשאר לי? נשאר לי רק לאחל לך עוד המון שנים של הצלחה, שבה ביחד נמשיך לשים את התלמיד במקום ראשון ותמיד להיות מספר אחד. אז מזל טוב! איי-קיו, מה העניינים? שמעתי שיש לכם הולדת, מזל טוב! איי-קיו, כיתה של דניאל, תל אביב, פברואר 14. כמובן! מזל טוב איי-קיו, לעוד 30 שנה. מזל טוב לחיים. מזל טוב! מזל טוב על 120 של כל מי שלא לך התגשמות. אז כבן למורה ואב למורה לעתיד, במקום מזל טוב החלטתי להגיד תודה. תודה על שעזרתי לי להגשים חלום להיות מורה, ולחיי עוד 30 שנה לפחות של עשייה מוצלחת ופוריה. תגיד! מזל טוב! מזל טוב איי-קיו! מזל טוב! יהיה לכולנו מזל טוב עוד 30 שנה של הצלחה ועשייה מצוינת. אנגלית מעולה! תלמידים מרוצים, אוהבת המון מכל אזור הדרום בירושלים. מזל טוב! איי-קיו, מזל טוב ליום הולדת 30 מסניפים בית שמש, אפרת ומבשרת. חברת איי-קיו יקרה, מזל טוב והמון הצלחה לרגל יום הולדתך ה-30. שתמשיכי להוציא את המיטב מהאנשים. ועוד שנים רבות של 750. סניף ירושלים. יחידת מתמטיקה, 5 יחידות. אנחנו מאחלים מכל הלב. מזל טוב! משולש הזהב של סניף באר שבע, 30 שנים ל-איי-קיו, 60 טריפים, 90 סרטונים בשיעורים, המשולש היחיד ששווה ל-800. מזל טוב! איי-קיו 30 שנה, ואני רוצה לאחל שהחברה תמשיך להיות מספר אחת, שתמשיך לשגשג ולצמוח ולהוות בית ומשפחה להמון עובדים ותלמידים ברחבי הארץ. אני גאה להיות חלק מהחברה הזו. וואי, זה יופי אם זה ככה, אז תמשיך מזל טוב גם ממני. כן, אני אמסור, תודה רבה. אז מה מספר האשראי? Would like. Yeah. We are cat and the chicken.